בפרק הקודם עקבנו אחר העם היהודי היושב בארץ, הנתון במתח בין חוקי אבותיו לתרבות ההלניסטית הפורחת באזור. חזינו במרד החשמונאים, שגיבש לראשונה מאז ימי הבית הראשון מדינה יהודית עצמאית. ראינו כי מדינה זו התקיימה כ-80 שנה לערך, עד אשר נכבשה בידי המצביא הרומי פומפיוס בשנת 63 לפני הספירה. ארץ ישראל נכללה עתה בשטחי שליטתה של האימפריה הרומית, המעצמה העולמית הבלתי מעורערת. לאחר הכיבוש הרומי ציווה פומפיוס לטהר את בית המקדש שחולל ולהמשיך את הפולחן כסדרו. הוא צמצם משמעותית את גבולות יהודה, והיא הפכה למדינת חסות של האימפריה. במשך 20 שנה תססה הארץ בשל התנגדות יהודית לרומאים וניסיונות צאצאי בית חשמונאי להשיב לעצמם את השלטון. בשנת 40 לפני הספירה הצליח מתתיהו אנטיגונוס, בן לשושלת החשמונאים, לתפוס את השלטון על יהודה בחסות האימפריה הפרטית, העוינת את רומא. כ3 שנים לאחר מכן, בשנת 37 לפני הספירה, הוא הוצא להורג, ואת מקומו תפס הורדוס, שמונה על ידי הרומאים למלך יהודה בחסותם. הורדוס היה בן למשפחת אצולה אדומית שהתגיירה. הוא היה נאמן לרומא ללא סייג, ותוגמל בהרחבת תחומי שליטתו. הורדוס פתח את הארץ להשפעה הלניסטית רחבה, דבר שהתבטא במפעלי בנייה אדירים ורעבתניים שהביאו לשגשוג כלכלי בארץ. יחסו של הורדוס ליהודים היה מורכב. מצד אחד, הוא הנהיג משטר דיכוי עריץ וחיסל בהדרגה את משפחת החשמונאים ואת האצולה הירושלמית. הורדוס התאפיין בפרנואידיות שהגיעה לשיאה ברצח אשתו מרים, בת למשפחת החשמונאים, וברצח בניהם. מצד שני, הוא שימר את האוטונומיה היהודית בתחומים רבים ושיפץ את בית המקדש, שהפך לאחד מהמתחמים הגדולים והמפוארים ביותר בעולם העתיק, וזכה בשבחם של החכמים. בתקופה זו הייתה ירושלים לעיר רחבה, מפוארת ומרכזית בחיי העם, שעלה אליה לרגל בפסח, בשבועות ובסוכות. במרכזה היווה בית המקדש את המרכז המשפטי, המדיני, הדתי, החברתי, ואף הכלכלי של היהודים. לאחר מותו של הורדוס חולקה הממלכה בין בניו. ארכלאוס, ששלט ביהודה, הודח בשנת 6 לספירה. בעקבות זאת שינתה יהודה את מעמדה הפוליטי והמשפטי והפכה לפרובינקיה, כלומר יחידה מנהלית שבראשה עמד נציב רומי שמינה הקיסר. היה זה מעבר משלטון עקיף באמצעות מלך חסות לשלטון ישיר המבטא את השעבוד הסופי לרומא. החל מנקודה זו מצאה עצמה יהודה במסלול הידרדרות שנבעה משלטונם המושחת של הנציבים הרומים מצד אחד, ומשסעים וקיצוניות בחברה היהודית מצד שני. רצף שלטון הנציבים נקטע בין השנים 41 ל-44 לספירה, בהן שלט ביהודה המלך אגריפס, נכדם של הורדוס ומרים החשמונאית, הידוע כמלך יהודה האחרון. לאחר מותו שלט בנו אגריפס השני על שטחים בצפון הארץ, אך יהודה שבה למעמדה כפרובינקיה, הנשלטת על ידי נציבים ביד קשה. הנציבים הרומים פגעו בחיי הדת של היהודים, הפגינו אהדה יתרה לאוכלוסייה הנוכרית הלניסטית בארץ ישראל,
הטילו מיסים כבדים על יהודה ועשקו את תושביה. בעקבות זאת החריף המתח בין הנוכרים לבין היהודים, והקיטוב בחברה היהודית העמיק. אלפי עניים ומובטלים קראו להתנגדות לרומאים, בעוד משפחות האצולה העשירות, בהן הכהונה הגדולה, הידקו את שיתוף הפעולה עם השלטון הרומי. הקנאות הדתית בקרב היהודים הלכה וגברה, בין היתר בהשפעת האידיאולוגיה של הסיקריים, קבוצה קיצונית ואלימה שקראה למרד ברומאים מתוך לגיטימציה דתית. המצוקה יצרה ציפייה לגאולה, וכך התגברה גם התסיסה המשיחית. אנשים שונים הציגו עצמם כנביאים וכמחוללי ניסים, והבטיחו להביא את הגאולה. ביניהם היה ישוע, שהוסגר לידי הרומאים ונצלב. בשנת 66 לספירה פרץ מרד היהודים ברומאים, המכונה המרד הגדול. צבא בראשות הנציב הרומי בסוריה נשלח לדכא את ההתקוממות, אך הובס על ידי המורדים. לאחר מכן, הקיסר הרומי שלח לארץ ישראל את אחד מבכירי מצביעיו, אספסיאנוס, יחד עם בנו טיטוס, בראש צבא עצום שמנה 60,000 חיילים. ערי המורדים נפלו לידיהם בזו אחר זו. בשנת 68 ניצבה ירושלים בודדה בפני הצבא הרומי. כשעזב אספסיאנוס את הארץ והתמנה לקיסר, המשיך בנו טיטוס לנהל את המערכה. היהודים לא השכילו לאחד כוחות. בין חומות ירושלים התנהלה מלחמת אחים בין המורדים למתנגדי המרד, ובין סיעות שונות של מורדים. התבצעו מעשי הרס, רצח, שוד והשחתה איומה של מאגרי מזון. ירושלים שקעה בכאוס וברעב כבד. על פי התאריכים המסורתיים, בי"ז בתמוז בשנת 70 לספירה, הבקיעו הרומאים את חומות העיר, ובתשעה באב פרצו לבית המקדש והעלו אותו באש. במצוות טיטוס נהרסה העיר עד היסוד. תאי מורדים אחרונים מחוץ לירושלים דוכאו אף הם. המעוז היהודי האחרון, מצדה, הוחזק על ידי הסיקריים והוכרע רק בשנת 73 לספירה, ייתכן כי בעקבות התאבדות המונית. כך הסתיים המרד הגדול בתבוסה מרה. אירוע החורבן נחרט בתודעת האומה כאירוע מעצב ומכונן בתולדותיה. המרד גבה מחיר כבד מאוד. המונים נהרגו או נמכרו לעבדות. הפיקוח הרומי ביהודה התהדק והקשיים הכלכליים גברו. עם זאת, היהודים המשיכו להוות רוב בארץ ישראל, והשלטון הרומי לא הגלה אותם. חורבן בית המקדש השני, שהיה מרכז חייו של העם היהודי, גרם לתחושת אובדן וייאוש. היו שחשבו כי לא ייתכן עוד קיום חיים יהודיים, אך מנגד היו ששאפו להתאוששות וליצירת מסגרת חדשה שתהווה תחליף למקדש ולעבודה שהתקיימה בו. ואכן, על פי המקורות היהודיים, בהובלת רבן יוחנן בן זכאי הוקמו ביבנה בית מדרש ובית דין, שירשו את הסנהדרין, והעיר הפכה למרכז ההנהגה היהודית. חכמי יבנה תיקנו תקנות דתיות שונות, שמטרתן לעצב מחדש את היהדות ללא מקדש. התורה ולימוד התורה עמדו במרכז חייו הדתיים-לאומיים של העם,
ואת מקומו של בית המקדש תפסו בתי הכנסת. דוגמאות לתקנות יבנה הן תקיעה בשופר בראש השנה ונטילת לולב בחג הסוכות. בנוסף, בפיקוחו של המרכז ביבנה הוקמו ברחבי הארץ בתי מדרש מקומיים, בראשם עמדו חכמים שנשאו את התואר רבי, כדוגמת רבי עקיבא. תקופה זו מציינת את מעבר הנהגת העם מן הכהנים אל החכמים. יש הסוברים כי בשלב זה כבר נחתם ספר התנ"ך, תורה, נביאים וכתובים, לאחר תהליך בין מאות שנים של מיון, האחדה וקידוש הקנון היהודי. חכמי יבנה ביקשו להשלים עם השלטון הרומי ולהסתגל לחיים ללא מקדש. אך קבוצות אחרות ביהודה שאפו לבטל את השעבוד לרומא ולבנות את בית המקדש מחדש. דבר זה בא לידי ביטוי בתסיסה כנגד השלטון. תסיסה זו אחזה גם בקהילות היהודים בתפוצות, ובשנים 115 עד 117 לספירה פרץ מרד התפוצות. במסגרתו התקוממו יהודים כנגד השלטון הרומי בארצות שונות ודוכאו. ביהודה המתח החריף בעקבות פעולות שביצע הקיסר הרומי אדריאנוס, כמו האיסור על ברית מילה וכוונתו להקים את ירושלים החרבה מחדש כעיר אלילית בשם אליה קפיטולינה. זאת בנוסף לקשיים כלכליים וחברתיים והתגברות המשיחיות הובילו להתפרצות. 60 שנים לאחר המרד הגדול, בשנת 132 לספירה, פרץ מרד נוסף בשלטון הרומי, בהנהגת שמעון בר כוכבא. רבים ראו בו את מלך המשיח, כולל חלק מהחכמים, ובראשם רבי עקיבא, הנחשב למנהיג הרוחני של המרד. במשך 3 שנים החזיקו המורדים מעמד, תוך שימוש במערכות ענפות של מחילות מסתור, בעוד בר כוכבא פעל לכינון מנגנון המדמה מדינה עצמאית. אך לבסוף דוכא המרד בידי הכוחות הרומיים. על פי המקורות היהודיים, המעוז היהודי האחרון היה ביתר, שנפלה לאחר מצור ממושך, ובה נהרג בר כוכבא. תוצאות המרד היו חמורות אף יותר מאלו של המרד הגדול. היקף החורבן והאובדן בנפש היה עצום. היהודים חוו משבר כלכלי עמוק, והרומאים הטילו עליהם גזרות שמד שאסרו על קיום מצוות רבות. היו חכמים שעברו על הגזרות, וחלקם נתפסו והוצאו להורג, ביניהם רבי עקיבא, שעונה למוות בידי הרומאים. הקיסר אדריאנוס שינה את שם הפרובינקיה לסוריה פלסטינה, ואת שמה של ירושלים לאליה קפיטולינה, במטרה לנתק את הקשר בין העם לבין הארץ. בעקבות כל זאת, יהודים רבים החלו לרדת מהארץ, והעם היהודי גלש בהדרגה אל הגלות. כישלון המרד שם קץ לניסיונות של היהודים למרוד ברומא, והם השלימו עם שלטון האימפריה. הייתה זו אבן דרך בבניית המנטליות הפסיבית שאפיינה את העם היהודי בתקופת הגלות. רק בתחילת המאה ה-20 פותח מיתוס הגבורה של בר כוכבא, וסיפורו הפך השראה לאקטיביות. סיפור זה עומד כיום במרכז חגיגות ל"ג בעומר. בפרק הבא נעקוב אחר מעבר ההנהגה היהודית של ארץ ישראל מיבנה לגליל, נזכור את חתימת המשנה והתלמוד,
ונסיים בשקיעת מעמדו של המרכז היהודי בארץ עם המעבר לגלות.